אתה חמוד כשאתה מבועל. חמוד זה משהו שאומרים אוי, לא, חמוד זה חמוד. אל תעשה מזה עניין ותחשוב שחמוד זה משהו שאומרים רק לכלב או לתינוק. התכוונתי לחמי, בסדר? בסדר. ואם אנחנו מדברים על כוונות, מה שאמרת ב... כן. לא, אתה תכריח אותי להגיד את זה. כן. המילים שאמרת בחזרה לפני הטקס, אתה התכוונת למה שאמרת? כן. אז אני חושבת שאנחנו צריכים לדבר על זה. באמת? אז אני חייב... אבל לא עכשיו. מחר בשבע בבוקר בשטח של הקומזיץ. מה רגע? זה לא, אני לא יכולה עכשיו לדבר, כי רוחלה ביקשה ממני משהו. ואז גאולה פשוט הלכה. אתה לא מסיק לדבר על גאולה, שמת לב? זה מוזר? לא. דווקא משום מה מסתדר לי שניכם. אבל חשבתי שהיית יותר בכיוון של השדרנית. כן ולא. זאת אומרת, אני חשבתי שגאולה רק חברה טובה שלי, עד ש... אני חושב... אין לי מושג מה אני חושב יותר. אז היא צריך לפגוש את גאולה מחר ולגלות. אבל מה להגיד? תעזור לי להתכונן? אתה יודע, אני ובנות, זה כמו שמן ומים, זה פשוט, אנחנו לא מסתדרים. תסתדר לבוא. אלינור עוד מעט מגיע, אנחנו צריכים לפגוש את המעפילים החדשים. הגיע לחדר. ממי? לא ידעתי שהיה סבב דואר. היה, לא יודעת ממי. רגע, מרי! זה מהשדרנית. מה? קרפה דיאם. דני יקר, אני חש החמצה גדולה על שנבצר ממני להגיע לפגישתנו הקודמת, וכמהה לראותך. אם גם אתה מרגיש כמוני, פגוש אותי באותו מקום, תחנת האוטובוס של שיבולים מחר בשבע בבוקר. רגע, שבע זה לא השעה שקבעת... מתי שקבעתי עם גאולה. אז מה תעשה? תכף שבע, ואני חושבת שזה רעיון גרוע. אין ברירה. רק ככה נדע את האמת. אם הוא ידע שאני השדרנית, אנחנו בכלל לא נדע את מי הוא באמת רוצה יותר אותי או אותה. אבל את סתם מסבכת, פשוט תגידי לו. אם הוא יבוא לפה, מה זה אומר? שהוא רוצה את השדרנית ולא אותי. אז למה את פה ולא במקום שהוא קבע עם גאולה? כי... פשוט לא מאמינה בעצמך בכלל. מצפה לגרוע ביותר. מה תעשי אם הוא באמת יבוא לפה? אם הוא באמת יבוא לפה, אז אני... הוא בא. למה הוא בא? הוא הקדים. הוא מעדיף אותה. אבל זאת את! גאולה! מה, הפסקת צהריים? קדימה, יש עוד עבודה. קרפה דיאם יקרה, ברצוני להודות לך. בזכותך הבנתי מי אני ומה אני שווה, ועל כך אין בידי להודות לך די. אך לצערי, אני חושש שלא אוכל לתת לך את ליבי. הוא שייך כבר לחברה הכי טובה שלי, גאולה. בהערכה, דן. לא לחטט. היידה.